המקום המושלם לחינה בנתניה הוא אולמי דיוואן. בואו לראות צילום אירוע חינה בשלמותו. אז ככה חברים, בגלל שאתם כבר מכירים אותנו, אתם בוודאי יודעים שאנחנו ניגשים לצילום אירוע, במיוחד בפרט צילום אירוע חינה, אנחנו נעשה את זה בצורה הכי רצינית שיש, בכובד ראש, אבל עם טאץ' של אומנות. הרי זה צילום זו אומנות. היום אספר לכם על צילום חינה באולמי דיוואן בנתניה. אספר לכם על היתרונות של האולם, ונראה לכם את האירוע בשלמותו, בצורה מלאה וייחודית, את התוצאה הסופית, בתמונות וגם בווידאו. וזה דרך אגב הופך אותנו ליחידים שהולכים להראות לכם את האירוע במלואו, בשלמותו. לא להראות לכם כמה תמונות נבחרות, איזה 50 תמונות היפות ביותר. את כל ה-600-700 תמונות שהלקוחות קיבלו, מעבר לסקירה הטכנית של המקום, שהוא מושלם. בואו נתחיל. אולמי דיוואן בנתניה, האולם המושלם לחינה. נתחיל במי שמתגורר בנתניה וחינה יצאו על הפרק ומחפשים מקום לחינה, אז האולם ללא ספק נהווה עבורכם את הפתרון הטוב ביותר. המקום עצמו יעוצב בצורה שאתם תרצו. כלומר, המקום ממש יתאים את עצמו אליכם, כאילו מה נשמע הזיה, נכון? אז קבלו אותו דיוואן. האולם שיעשה לכם את זה בענק. האולם בנוי בצורת קובייה מלבנית, שלאורך כל הקירות ישנם מסכים ענקים שאיתם ניתן לעצב את התאפורה. אם למשל אתם עושים חינה מרוקאית, ניתן לעצב את התאפורה בכך שתתאים לאירוע, למשל לשים תמונות ממרקש או תמונות מהמדבר. הפעולה הזאת מעבירה בצורה מדויקת את התחושה הזו, שאתם באמת תחשבו שאתם וכל האירוע שלכם נמצאים במרקש. לטעמנו זה שווה הכל. מזל שאין חינה גרינלנדית, אחרת הייתם שמים קרחונים בתמונות. אולמי דיוואן, המצב הטכני. האולם נמצא ברחוב המלאכה 11, שזה נמצא באזור התעשייה של נתניה. זה אומר שבזמן האירוע, שבדרך כלל מתרחש בערב, יהיה חנייה בשפע. דבר שהמון פעמים חסר, במיוחד אם יש אירוע גדול, כי האולם יכול להכיל כ-400 איש. בכניסה למקום יש גן שבחורף הוא מקורר ובקיץ פתוח לרווחה, ומותאם לאווירה שבחוץ. אזור זה נועד לקבלת פנים. שם הקהל מקבלת 400 נשיקות הראשונות, כן. יכול להכיל להערכתי כ-100 איש בצורה נוחה. הכניסה, אני מדבר, קבלת פנים, זה האזור. שנכנסים לאולם עצמו, המעבר נעשה בין מעין מערה מעוצבת באורך כ-8 מטרים, שלאורכה בצדדים עומדים שולחנות מעוצבים עם כל הטוב של חינה, פיצוחים, מאפים, פירות יבישים. בקיצור, כל אלה שהאשכנזים באים למענם לחינה, כן? כל האורחים נכנסים לקבלת פנים לאולם במעבר הזה. זה אומר שמהרגע הראשון הם יחוו חוויה תחושתית ביחס לאירוע עם המון אוכל וקישוטים שקשורים לאווירה, מבלי שהאורחים שלכם הספיקו להוריד את המעיל ובכלל להוריד את התיק מהכתפיים. ולומר לכם שלום. ענק, נכון? באותו הרגע אתם בעצם מצליחים לשנות את הפאזה להיכנס כזאת לתחושה של אירוע חינה. זה בעינינו מדהים. לאחר המערה נכנסים לאולם עצמו, שכפי שאמרנו בצורת מלבן עם קירות תאפורה מותאמים לאירוע. נניח ובחרתם בעיצוב הכולל את העיר המרקש, על רחובותיה ומבניה העתיקים, אתם מצליחים להכניס את האורחים עוד יותר לאווירה של האירוע, מבלי שהם עדיין הספיקו לשבת. וזה לא אתם לא עושים כלום, זה האולם והעיצוב שלו. האולם עצמו מרווח, ושם בעלי השמחה פוגשים בעצם את האורחים. בחלק הזה נוצרת האינטראקציה הרשמית והראשונית יותר, לאחר שכבר נכנסתם לאווירת האירוע. ועת זה הזמן לחיבוקים עם האורחים, פטפוטים, נשיקות וברכות. אולמי דיוואן, העניין הפרקטי. האולם בנוי בצורה חכמה מאוד מבחינת התניידות והלוגיסטיקה של האורחים. לאחר שהאורחים אמרו שלום להורים של הזוג,
הם יכולים להתקדם אל עבר האולם, שבו נמצאת הרחבה ואת האפורה העיקרית של החינה, ושם בעצם נמצאים הזוג עצמו שמקבל את פני האורחים. הרחבה הזו יכולה להפעיל כ-200 אנשים מבלי שיהיה עומס יותר מדי. למה זה דבר חכם? מסיבה אחת פשוטה. כי ברגע שההורים של הזוג והזוג נמצאים ביחד ומקבלים את פני האורחים ביחד, אנחנו מערבבים פה שתי אינטראקציות שונות. יש את הזוג הצעיר, ממש הזוג הצעיר שעומד להתחתן. האינטראקציה שלהם עם האורחים היא קצת שונה מאשר של הוריהם. ההורים יש להם אינטראקציה יותר מכובדת, יותר רשמית, והזוג יש להם אינטראקציה עם האורחים יותר כיפית ופאנית. וחשוב מאוד לשמור על האינטראקציה הזאת. וזו בעצם החוכמה של העולם, כי ברגע שאמרו שלום להורים, התקדמו ובעצם הזוג מקבל את פני האורחים, אינטראקציה כבר אחרת. ואנחנו ראינו ואנחנו שמנו לב שבעצם ההתעכבות עם הזוג היא הרבה יותר גבוהה מבחינת הזמנים וארוכה מאשר עם ההורים. מן הסתם זה דבר טבעי, אבל אם הם היו שניהם ביחד, כלומר גם הזוג וגם ההורים היו עומדים ביחד ומקבלים את פני האורחים, האינטראקציה הייתה הרבה יותר קצרה ופחות כנראה מעניינת. זו החוכמה של אולמי דיוואן. אולמי דיוואן, עכשיו הפן. הסדר באולם הזה תורם גם לנו, הצלמים, משום שכעת נוכל לא לפספס אף שלב במהלך האירוע, ונוכל להיות בטוחים שכל שלב וכולם יהיו מצולמים. היתרון הזה הוא מהלך מאוד חשוב שככל הנראה חשבו עליו בעלי האולם, שגם להם מגיע פרגון. אם בחרתם בדי-ג'יי טוב ומקצועי, הוא יודע לשים את המוזיקה הנכונה לכל שלב. מקבלת פנים, שהיא שלב שבו אמורה להיות מוזיקה יותר רגועה, ובצורה הדרגתית המוזיקה תהפוך לקצבית יותר ויותר, על מנת שהאורחים יבינו מה שנקרא את הרמז, שניתן לרקוד ולהעלות את ההילוך. המלצרים יתחילו להוציא שתייה חריפה ומטעמים קלים, בצורה הדרגתית עוברים למצב קצבי יותר, בצורה הכי חנקה שיש. ברור שכל זה אחרי מנה ראשונה, אחרת תקבלו מעטפה בלי צ'ק, כן? מי שלא מעוניין ורוצה לשבת באופן טבעי ילך וישב. המצב הזה קורה באופן טבעי לחלוטין, ובלי התערבות כזו או אחרת, אך זה מעבר שללא ספק חייב להיות. ככל שעובר הזמן מגבירים את הקצב עוד ועוד, ומי שמעוניין מצליח ככה להיסחף עם הדי-ג'יי לאורך הזמן. האווירה הזאת בשילוב עם האפורה יוצרת חוויה מדהימה גם למי שלא רוקד. דרך אגב, אפשר לראות את זה אצל האשכנזים, פתאום אתם רואים קולטים איזה רגל אשכנזית שמתחילה לאט לאט לזוז, פה אתם יודעים שהצלחתם. טקס החינה באולמי דיוואן. באיזשהו שלב הריקודים מסתיימים ועוברים לשלב הטקס. את הזוג יכניסו לטקס בצורה לא סטנדרטית, ככל הנראה באמצעות העלאה לגובה, באמצעות מנזה, עד את האפורה המסורתית של החינה. לאחר מכן מתחיל הטקס, ועריכת החינה, הענקת המתנות והתפשיטים לזוג, והטקס נערך בסביבות 20 דקות, יחד כמובן עם הברכות והאיחולים של המשפחה. מאותו הרגע עוברים עוד פעם בהדרגתיות בחזרה למצב קצבי, יותר קצבי, והפעם נעשה שימוש בתאורה. עכשיו תראו עד כמה באמת הכל מחושב ומגניב. אם במהלך הטקס הייתה תאורה מאוד מסוימת, על מנת לסמן לאורחים כי הטקס נגמר וחוזרים למסיבה, מבלי כמובן להכריז על כך באופן רשמי או ברמקול, עושים שינוי מסוים והדרגתי בתאורה, והתאורה תעביר את האנשים לרחבה. כלומר, בטקס עצמו, התאורה מנמיכה את עצמה עד שהיא נכבדת, במקביל ברחבת הריקודים היא מגבירה את עצמה עד שהיא מדלקת במלואה, והמעבר הזה מהטקס אל הרחבה, בו בעצם האנשים עוברים בחזרה למסיבה, גם כן מואר בצורה מאוד יפה, כך שכולם בצורה אינטואיטיבית לחלוטין מבינים נגמר הטקס, הגיע הזמן ללכת למסיבה, להמשיך לחגוג. עכשיו באמת כמה מילים על התאורה של המקום. התאורה של האולם היא ברמה מאוד גבוהה.
מבחינת הצילום, התאורה בשבילנו זה דבר קריטי על מנת שאנחנו נוכל לבצע את העבודה שלנו בצורה הטובה ביותר. התאורה באולמי דיוואן היא לא חד משמעית והיא מאוד פרדוקסלית. מצד אחד היא מייצרת את האווירה והתחושה באירוע עצמו, מצד שני היא בנויה כמו אולפן חדשות שדואגת להשאיר את האנשים במצב אנושי ולא בתאורה כחולה או ורודה שתשאיר אותם בתמונות כמו חייזרים. מכירים את התמונות שאנשים דומים לאוואטרים כאלה ברחבת ריקודים שהצטלמתם בטח הרבה פעמים, יצא לכם סלפי, או שאתם ורודים או שאתם כחולים או שאתם ירוקים. אז פה זה לא יקרה. התאורה מאפשרת לנו במקרה הזה לעבוד בצורה מצד אחד כיפית, מצד שני מאוד מקצועית, שמשאירה תוצרים איכותיים וברורים, וכל זה בזכות התאורה הזו. תודה לאולמי דיוואן. הקרחנה, השלב האחרון של הערב. במצב הזה הדי-ג'יי אמור להשמיע את מיטב שולחן לקראת הערב הזה. המלצרים ממשיכים לתחזק את רמת האנרגיה של האורחים עם הרבה שוטים שזורגים ישר למוח. ופה נכנסת לתמונה שוב תפיסת הרגעים שלנו כצלמים. במצב הזה אנשים רבים כבר מתודלקים היטב לאחר ששתו הרבה שתייה חריפה, רחבת הריקודים מתפוצצת, ממש קרחנה. המלצרים מציעים כל רגע שתייה חריפה, הביישנים כבר לא ביישנים, מצטרפים לרחבה, כולם מתרסקים ברחבה הזו וזה הכיף. עכשיו בזכות מי זה? האם המצב הזה נגרם בזכות המוזיקה? בזכות המלצרים שתודלקו היטב? אולי בזכות התאפורה? אין ספק שיש כאן עבודת צוות והשילוב בתוך האולם שמאפשר את כל הטוב הזה. בשלב זה שגורם בעצם להיפתח לאנשים, עלינו מוטלת האחריות לתפוס את הרגעים, כי אלו רגעים הכי עסיסיים, ויום יום אין רגעים כאלה. לסיום חברים, זו הייתה הסקירה שלנו וחוות דעת מצד אחד, צילום חינה באולמי דיוואן, מצד שני אולמי דיוואן, כי שוב זה עניין של צוות. גם אם יש מקום שהוא מקום סטטי, מקום בנוי, מושקע או פחות מושקע, זה לא משנה, אבל ברגע שיש מקום ואנחנו נכנסים למקום, אז הצילום הוא שילוב של המקום. כמובן זה אנחנו הצלמים, כמובן זה אתם הלקוחות והאורחים שלכם, שבעצם שותים, מתרסקים, וזה היופי, זאת אומרת במלוא המובן הטוב של המילה, אבל זה שיתוף פעולה וגם המקום. אז ללא ספק אנחנו ממליצים לגמרי על המקום אולמי דיוואן לאירוע חינה, בין אם אתם גרים בנתניה וגם אם לא, אתם מוזמנים להסתכל על התמונות והקליק הווידאו במלואם וקישורים ממש המופיעים מתחת לסרטון הזה. הכל מוסבר, הכל מובן, תתרשמו, צפייה מענה ושנקרא בשמחות.